יספרו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים. לכן בעל הרחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ ימין, ונאמר אמן. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם ליעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון, ויסעדך יזכרו כל מנחותיך ועלת חדש נסלה, וייתן לך חיל לבבך וכל עצתכם, על רננה בשלותיך בשם עלינו נגדל, ימעל אדוני כל משלותיך, אתה ידעתי כי יושיע אדוני משיחו, יענה משמי קודש בגבורת ישע ימינו, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהים נזכיר, הם עקרו ונפלו ואנחנו קמנו בנתודד, אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. Митинг объявляется закрытым. Приглашаем всех присутствующих в 12 часов в кинотеатр «Родина» на просмотр художественного фильма «Рай». Дневной центр, кто еще билеты не получал, у меня подтвердит.